ויאמר אלוהים למשה, תגלגל לי את זה בבקשה. תגיד יא סטלן, מה אתה עושה? מתחזק בדת קצת, למה? מה דת? אז למה קוראן? מה? למה קוראן? זה לא תל... אוף פאק! וואי, אתה מסתול שואלים. טוב, עזוב אותך שטויות. הנה, קח את התנך, תקרא אותו. זה יהפוך לך את המוח. טוב, בוא נראה אותו. רגע, מי אמר שהתנך זה הכי טוב? אלוהים כמובן. אבל אלוהים הוא לא של כל הדתות? מה זה פוזנות? לא, הוא רק של היהודים. רגע, אבל מה יותר שווה? יהדות, נצרות או אסלאם? תראה, בעיקרון אחי, יש את היהודי. אבל הוא קצת משעמם. כי הוא לא אוכל לובסטר עם חמאה. בעצם, הוא גם לא אוכל לובסטר בלי חמאה. כי זה טרפה, כי זה אסור ליהודים. בקיצור, יהודי זה לא כיף. יש לך גם את הנוצרי, אבל זה גם לא כיף, כי הם מאמינים במישהו שצלבו אותו, ודפקו לו מסמרים באף, וזה כואב, מאוד. מה? מי יעשה לו כזה דבר? אנחנו. איך אנחנו? אנחנו כבר שבוע תקועים בבית הזה מהשנים. לא, יא מסטול, אנחנו היהודים. טוב, נמשיך. הדבר האחרון שנשאר זה מוסלמי. הם בדרך כלל בסדר. מתפללים לאללה ומוצאים נפט. אבל לפעמים הם עושים שטויות, כמו להתפוצץ וכאלה. בקטנה, לא רציני. איזה רע. לא, רובם בסדר. האסלאם זו אחלה דת. אז להיות מוסלמי? רגע, צריך לבדוק משהו. תראה לי את הפין שלך. מה? לא, למה? כדי לראות אם אתה מהול שהוא אלים.